אני דודי קפלין, בן 25, במקור מכפר חב"ד, גר בקוזומל מקסיקו, שליח של הרבי מלובביץ' כבר 4 שנים. חב"ד זה חוכמה, בינה ודעת. זה בעצם הרעיון שהביאה חב"ד ליהדות. לא עוד רובוטיקה שאני עושה בגלל שככה צריך לעשות, וזה הדבר הנכון. כן, אני עושה בגלל שזה דבר נכון, אבל חב"ד גם הביא את ההסבר העמוק לכל העניין. זה מה שהחסידות הביאה לעולם, ויותר קל להיות דתי ולקיים את אורח חיים, תורה ומצוות, באמת בכיף, אם אני מבין את הסיבה ואני חי את זה. תורת הקבלה מסבירה שבארץ יש אור מאוד גדול, ובחול זה מקום יותר חשוך רוחנית. אז בחול פתאום שיש נקודת אור, בית חב"ד, זה כמו נר בחשיכה. כולם מתקרבים, כולם רצים לזה, לראות מה זה האור הזה. כשאתה נמצא מתחת לפרוג'קטור, אתה לא מעריך את האור. אתה כל חור בעולם יש בית חב"ד, וזה בעצם לקחת קהילות יהודיות שלכאורה היו נכחדות. ומגיע שליח צעיר ומחיה את הקהילה, מלמד, נותן מודעות יהודית, ומחזק את המסורת בקרב היהודים בעיר שלו. וככה באמת הפיכה עולמית הזאת קרתה, שהיום כל יהודי יודע על יהדות שלו בכל העולם. שזה לולי השלוחים, אני לא יודע איך המצב היה נראה. מודעות יהודית, לדעת מה זה יהודי. אם אני מקיים את זה או לא, כל אחד בקטע שלו. זה, אנחנו לא בקטע של כפייה דתית. אפילו שאנחנו אומרים שכפייה דתית זה מישון כיף. אפשר להגיד שאנחנו השטחנים, שמשטחים בין האנשים לבין משהו שכל כך שייך אליהם, שזה היהדות. בהתחלה באמת בגיל 20 אתה אומר, וואי, זה כבד עליי לקחת כזה אחריות, להניג קהילה, להניג, לקחת החלטות, לדבר עם ראשי ערים, לדבר, להזיז דברים גדולים. אני מדבר איתכם, שכירות של $5,000 בחודש, דברים מטורפים, שהמוח בגיל 20 מאוד מצומצם לקחת כאלה דברים גדולים. ועם תעוזה כזאת, באמת זה תעוזה, אנחנו סך הכל היינו שני חבר'ה וזה. באמת נכנסנו לזה, ואני אגיד לכם את האמת, לא היה לנו חששות כל כך. כאילו, זה לא שאנחנו טמבלים, לכן לא היה לנו חששות, פשוט האמונה החזקה הזאת. בית חב"ד זה ארגון של הרבי, אבל הארגון עוזר, עושה כינוס פעם בשנה, ועוזר בכל מיני חומרים רוחניים, אבל תכלס בכסף אין עזרה. כל בית חב"ד צריך להביא את התורמים שלו, להקים מערך של תרומות, הכל. אז אני צריך לארגן לעצמנו, לכל הצוות, את הכל. אז אם יש משכורת, לבינתיים אין. ברוב הבתי חב"ד, בקושי, הם פשוט חיים את החיים בתוך הבית חב"ד. זאת אומרת, חלק מהבית חב"ד זה שאני, יהיה לי דירה ויהיה לי מה לאכול. אני חי עם הכסף שאני מארגן לבית חב"ד, אז הצוות חי מזה, וכולנו. אבל אם את שואלת אם יש לי כסף לחסוך לדירה, לא. אין לי כסף כאילו שאני חוסך מהבית חב"ד לעצמי. עם אישה? אישה. יפה, בגלל הסיבות שהגעתי לארץ, זה אודישנים. איך עושים את זה? מאוד פשוט. יש הרבה, כולם, בקהילה חב"דית זה מאוד פשוט, כי כולם מכירים את כולם כמעט, מכל העולם. אז מתקשרים להורים. להורים, יש הצעה כזאת וכזאת. ואז ההורים מתייעצים איתי כאילו. אני אומר, נראה לי, לא נראה לי. ההורים כבר יודעים בערך מה הקריטריונים, אבל לפעמים אפילו יודעים שזה לא יתאים. כאילו, הבחורה רוצה להיות עורך דין ולחיות בארץ. ואני חי בקוזומל, יש לי חוט, אז כבר אין פה התאמה. ברגע שיש התאמה, אני בודק, וזה פייסבוק, זה. ואז אם יש איזה התאמה וזה נשמע מגניב, אז יוצאים לפגישה. ופגישה בהתחלה זה מאוד שכלי, קר יותר בהמשך, שרואים שזה מתקדם וזה בכיוון חיובי, אז יותר נפתחים, יותר מדברים, כמובן בלי נגיעה, ואז אפשר לראות אם יש בשכל זה מתאים, וברגע שזה מתאים, אז מחכים לילדים. אז חתונה. יום, ויש התקדמות? עכשיו? לא יכול לדבר על זה. ואם זה יתסר, זה רק עוד שנתיים. כן, אז כבר יהיה ילדים. אבל כן, יש כיוון. כאילו, נראה, רק מתחיל כיוונים. בודק.